נערה טובה יפת עיניים, לנו יש בארץ ישראל, ארץ ישראל יפה. הריקוד הוא למעשה בקצב ולס, אבל החלק הראשון שלו מחולק טיפה שונה, אז צריך לשים לב טוב. אנחנו עם פנים למרכז אוחזים ידיים, מתחילים ברגל ימין ימינה, פתח סכל, פתח סכל, חזור, משקל, משקל, סיבוב, שתיים, שלוש ומים, שתיים, שלוש, ארבע. סך הכל זה יוצא בדיוק כמו ולס, רק החלוקה היא שונה, אני אנסה לספור לכם את זה בוולסים. אחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש. יותר קל להבין את זה עם הצעדים כמו שאני הסברתי, ואני אעשה את זה שוב. תסתכלו רגע. אחת, שתיים, שלוש, משקל, משקל. סיבוב, שתיים, שלוש, מים, שתיים, שלוש, ארבע. ואנחנו עם הפנים למרכז נכנסים בוואלס, יוצאים בוואלס, סיבוב בוואלס, ולאחור וואלס. וכל החלק מתחיל שוב, פתח סכל, חזור, משקל, משקל, סיבוב, שתיים, שלוש, מים, שתיים, שלוש, ארבע. נכנסים ולס, יוצאים ולס, סיבוב במקום ולאחור. ומפה חלק ב' על הקו, ולס ימינה, ולס שמאלה, ולס ימינה, ולס שמאלה. אנחנו עושים את זה גם תוך כדי סיבוב, אז תשימו לב אלינו, נעשה את זה עם קצב, רק ולסים, פעם ימינה, פעם שמאלה, ויש חצאי סיבוב. תסתכלו, החל ו... ארץ ישראל יפה, חצי סיבוב ולאחור, ואותו דבר לצד שני, חצי סיבוב ולאחור, ובום. יש פה מחייה, ומתחיל עוד פעם. ארץ ישראל יפה, אחת, שתיים, שלוש, חצי לאחור, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש, שתיים, שתיים, שלוש, חצי, שתיים, שלוש, לאחור, שתיים, שלוש, בום. והריקוד מתחיל מההתחלה, פתח סכל מצד לצד, משקלים וסיבוב, ארץ ישראל יפה, תודה רבה. יפת עיניים לנו יש בארץ ישראל וילד טוב ירושלים או מפילל וממילל ותורה אומרה כזו יש לנו וגם אגדה ומגילה ואלוקים אחד שלנו וכל חתן וכל כלה ארץ ישראל יפה ארץ ישראל פורחת את יושבה בה וצופה, את צופה בה ודורחת ארץ ישראל יפה, ארץ ישראל פורחת את יושבה בה וצופה, את צופה בה ודורחת גם לפרחחים אשר בינינו יש מקום בארץ ישראל מן הצרות שלא עלינו אתה ורק אתה גואל וכחול לבן הוא נף הדגל ולירושלים כל שיריי אנחנו שוב עולים לרגל אוי שירי עם ישראל חי ארץ ישראל יפה ארץ ישראל פורחת את יושבה בה וצופה את צופה בה וזורחת ארץ ישראל יפה ארץ ישראל פורחת